ואז מה קורה? ואז מגיע פה איזשהו רגע, ומה שדיבר יוצא מכאן, ואני מיקמתי כאן את בית המקדש היהודי, נכון? ואז מי שעזר לי כאן זה הרב זלמן קורן, שהוא לא מסכים איתי, זה גדולתו של הבן אדם הזה, הוא חושב שבית המקדש היה בכיפת הסלע. אבל הוא, כיוון שהוא אדם מאוד, קודם כל הוא שילוב יפה מאוד של בן תורה ואיש המדעים הכלליים, והוא בא אליי ואומר לי, תסתכל, בספר של מתי, שתרגם אותו הירונימוס במאה החמישית, מתי, אתה מדבר על הברית החדשה. הספר של הברית החדשה. הוא כותב שם שהפסל של הפרש של אדריאנוס נמצא על מקום קודש הקודשים ממש. באמת? ככה הוא כותב. ועכשיו הוא אומר לי, תשמעי את הרציונל, איפה מקובל לשים את הפסל של הפרש במקדש רומאי? אם אתה אומר שזה מקדש רומאי, עזוב את הערבים מצאו את השרידים של המקדש של יופיטר, ובנו שם את אל-אקצה וכיפת הסלע. אבל הוא אומר, אם תחזור חזרה, ואם הוא אומר לי שהפסל של הפרש נמצא על מקום קודש הקודשים ממש, תגיד לי איפה מקובל בפאטרן הרומאי, במסורת הרומאית, איפה מקובל לשים את הפסל של הפרש. והפסל של הפרש מקובל לשים אותו כאן, בחזית, בחצר, מול פני המקדש. כן? כן, ככה. מה זה התמונה הזאת? זה הפורום ברומא. אוקיי. אז מקובל לשים מקובל את הפסל של הפרש באמצע החצר, מול החזית של המקדש. וזה בדיוק מה שאני טוען. שאם זה כאן אלקס, וזה החזית של המקדש של יופיטר, המקום הנכון לשים את הפסל של הפרש הוא כאן. שזה הקודש הקודשים. לפי שיטתי. ומה המדרש שלנו אומר? שאדריאנוס כבש את ירושלים, והוא שם את הפסל של הפרש על מקום בית המקדש. איפה זה כתוב? זה אצלנו גם כתוב. במקורות היהודים. במקורות היהודים כתוב שאמרו לו, לא תוכל לכבוש את זה עד שלא תכבוש את המקדש. הוא כבש את המקדש, הוא הרס אותו. אנחנו קוראים לאדריאנוס שחיק עצמות, כיוון שהוא, טיטוס, הוא נקרא רשע. הוא רק שרף את המקדש. ורבי עקיבא וחבריו ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. זה בימיו של בר כוכבא. אבל אדריאנוס חיסל את הכל, שלא יישאר שום שריד. ואז מה שהוא עשה זה, הוא שם, ומה שאומר הירונימוס, שהוא שם את פסל הפרש על מקום קודש הקודשים ממש. כלומר, ישנה התאמה בין מה שמקובל בפאטרן הרומאי, לבין מה שאומר הירונימוס. כלומר, זה המקום של קודש הקודשים. אני הגעתי לזה משיקולים של מים וזוויות ראייה, אבל בסופו של דבר זה בדיוק מתאים. התכנון של אדריאנוס היה לשים את הפסל, יש בזה גם סימן של עדנות, אני שם את הפסל על קודש הקודשים. המקום הכי קדוש שלכם. המקום הכי קדוש שלכם. כלומר, אני לא צריך לחפש ארכיאולוגיה. כל הממצאים מול עינינו. וגם המסורת היהודית שאומרת איפה תתפללו. תתפללו כאן. מול. וכאן באמת שם אדריאנוס את הפסל של הפרש על מקום קודש הקודשים. והוא תכנן את הכל בצורה כזו. ואז, כיוון שאני מגיע למסקנה שהכל נמצא למטה, יש לי פתרון לבא. איך הגעת למסקנה שהכל נמצא למטה? זה לא... כדי שהמים יוכלו להגיע. כל הרעיון הוא לשים את זה למטה, כדי שהאמת המים תוכל צריכה להגיע לכאן. אז הכל נמצא למטה. אתה גם אמרת לי, אני חושבת בטלפון, אדריאנוס נראה לי, לא זוכרת איזה דמות, אמרת שהשיטה שלו הייתה שהוא מכסה ועל זה בונה. נכון, זו השיטה, זה מה שעשו בבעל בק, שהחופרים הגרמנים חפרו, מתחת למקדש של יופיטר, הם מצאו מקדש פגני קדום. כלומר, זאת השיטה הרומית.
כמו שאחר כך, בעוד שהמוסלמים לקחו את הבניינים והסלמו אותם, הרומאים הרסו את הבניינים הישנים, השאירו את היסודות שם, והתרוממו, עשו פלטפורמה יותר מוגבעת. זה בדיוק מה שעשו פה. וזה מה שאנחנו רואים היום, ושרידי המקדש היהודי תמונים פה למטה. ובאמת מופיע, אני לא יודע איך להתייחס לזה, אבל זו עובדה, שבפרשת פקודי בזוהר כתוב, שכל אבני המקדש תמונים בתוך האדמה. נכון. ולעתיד לבוא, הכל יתגלה ואף אבן לא תחסר. נכון. כמובן שבאופן, אני צריך להבין את זה באופן סימבולי, אפשר להבין את זה, אבל יכול להיות שזה באמת הפשט. זה הפשוט של העניין, הכל קבור שם בפנים. אל תדאגו. ומה שעשה אדריאנוס, לקח את המקדש היהודי הקטן, וכיסה וסגר אותו במערכת מאוד גדולה, כלומר, מ-60 דונם הוא כיסה את הכל במתחם של 150 דונם. וזה מה שאנחנו רואים היום. אז יוצא מכאן, שמצד אחד תראי מה קרה. מצד אחד אני אומר, המקדש היהודי, אני אומר שאתה באים היום לכותל המערבי להתפלל, אל תתייחסו לכותל. הכותל הוא של יופיטר. זה לא מעניין אותנו. מה שחשוב... קצת עצוב מה שאתה אומר. אבל, מצד אחד זה עצוב, אבל מצד שני, זה נותן לנו פתח חדש. מה שחשוב זה לא הכותל. זה מה שקורה מה שקורה מאחורי, הנה זה עומד אחר כותלנו. זה הכותל של יופיטר, הוא כותל לא מעניין, מעניין מה שיש מאחורי זה. כלומר היום אני מציע לאדם הדתי שבא לכותל ולא רוצה לעלות למעלה, התייחסות אחרת לנושא של האתר הזה. אל תתייחס לכותל, הכותל הוא קיר. זאת אומרת, הכותל הוא לא אבנים של המקדש. נכון, מה שאתה אומר. נכון. והוא גם לא קיר תומך הוא קצת נהיה, קיר של המקדש. פותחים עליו, נשקים אותו. נכון, אל תתפלל אליו, ואל תשים פתקאות, ואל תנשק את האבנים האלה. אבל תתייחד, שאתה עומד כאן, תתייחד למה שיש מאחורי זה. כלומר, פתאום הגישה לכותל, על האתר הזה, היא לגמרי אחרת. תהיה אמצעי במטרה. יוצא מכאן שמצד אחד הרסנו את הכותל, ואמרנו שהוא לא יהודי, מצד שני פתאום הבאנו ממד חדש למקום הזה. כן. אל תתייחס לכותל. בעיני רוחך, חסל את הכותל, והנה גם הצעתי הפתרון לפתור את הבעיה. אתה רואה, הנה זה שער המוגרבים, שעלית אליו, כאן כיפת הסלע, וכאן מסגד אל-אקצא, ואני מציע לרדת למטה, להוריד פה עוד 10 מטרים, להגיע ל-0-0 ולפרוץ את הכותל. ואז מה? ואז אנחנו אולי נמצא פתרון, שנשים פה פלטת בטון למעלה, הערבים יהיו למעלה, והיהודים יהיו למטה, ויראו את השרידים של המקדש שלהם. כלומר, זה לא או אתם, זה לא או אתם או אנחנו, זה גם אתם וגם אנחנו, עד שיבוא גואל וימצא פתרון יותר טוב. זה מעניין מה שאתה אומר, כי אתה אומר, זה אפילו שזה איזה אלמנט פוליטי, אתה אומר, בוא נשאר במקום שלנו שזה הכותל, אבל בואו קצת נוריד ככה. וניכנס. מה שאתה אומר שניכנס פנימה, זה בערך נתחבר למיקום של המקדש, כי לשיטתך הוא למטה. ועל זה עיקש, שנפגשתי עם שרון, לקח איזה חצי שנה לארגן פגישה איתו, אז הוא היה באופוזיציה, הוא נתן מכה על השולחן ואמר, הוא ראה את זה, אמר, את זה אני רוצה להראות לפרס. זה לא קשור לקואליציה, לאופוזיציה. זה הפתרון שאנחנו צריכים ללכת עליו. זה גם פתרון אל מול הערבים. נכון, ומה שקרה זה, שבהצעה בקמפ דיוויד, שברק הלך לשם להציע, הציעו את הפתרון הזה. והוא איכשהו לא תפס. הוא לא תפס, אבל עובדה, וזה מופיע גם בספר של ברקוביץ', אני לא יודע אם יצא לך לראיין אותו. הוא העורך דין שמתעסק הרבה, והוא נודע לו על זה, והוא לא הבין מה פתאום, הרעיון היה לחלק את הר הבית, שהשטח למעלה יהיה של הערבים, זו הייתה הצעה. והשטח למטה יהיה של היהודים, ואף אחד לא הבין למה. אבל זה נובע הכל מהרעיון הזה, שאולי השרידים היהודים נמצאים מתחת. בכל מקרה, זאת הייתה המשמעות הפוליטית של העניין הזה. אני לא התכוונתי לזה, אבל יוצא מכאן שאולי יש פה פתרון אקטואלי לבעיה שלנו. כלומר, הרי ברור לנו שמי שחושב,
המסקנה גם מכל העניין הזה, לא צריך לפוצץ את כיפת הסלע. לא צריך להרוס את אל-אקצא, לא צריך לשרוף אותה. הפתרון נמצא ביניהם, מתחת לפני הקרקע. למה לשיטתך התודעה הגורפת היום, שהמיקום, זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש שם את האבן והמחשבה, אם יש שם את האבן, אז מן הסתם, זה בדיוק מה שהרד"ק אומר. המחשבה היא מחשבה אלילית, שישנה המשכיות של מקומות קדושים. אומר הרד"ק לא. המקום הזה יש בו קדושה כזו שהגויים לא מצאו עניין לבנות שם. אבל התפיסה אומרת, זאת אומרת, התפיסה שאני מכירה, שעבד אל מלך, נכון. שאל איזה יהודי שהתעסק מהיכן היה בית המקדש שלכם, הוא הצביע שם. אופירה, את מקליטה את זה עכשיו? הכל מוקלט. בבקשה, אופירה, יש לך אוצר בבית. בא מישהו ופרץ אלייך הביתה, ואמר, איפה האוצר שלך? את תגלי לו איפה האוצר? את תתני לו שם איזה אני אשקר לו. וזה מה לפי דעתי, ויש לי איזה עוד הוכחה לזה, שהיהודים שיקרו. זה הגיוני, זה מתאים ליהודים. וזה מתאים להם. מה שקרה זה, הם שיקרו, לאט לאט כולם נשארו בשקר הזה. אבל בואי... שקר זה היה להציל את המקום. נכון, ולא לגלות לו את האמת. היה להיות מסורת. אבל רגע, בואי עכשיו תסתכלי. עכשיו אני מספר לך על מסורת מלפני הכיבוש הערבי. זה הנושא... על איזה שנים אנחנו מדברים? המאה הרביעית. הנושא מבורדו. הנושא מבורדו, לא יודעים אם... ברור שהוא יודע יותר מדי מסורות יהודיות. אז יכול להיות שהוא היה קשור באיזושהי צורה ליהודים. רגע, תגדיר קצת מי זה. הנושא מבורדו זה ספר על מסעות, על מסעות לארץ ישראל, שנכתב במאה הרביעית, ויש... איפה הוא נכתב? מה זאת אומרת, איפה הוא נכתב? איפה באירופה? הוא נכתב באירופה, הוא בא מאירופה ומצאו אותו, ועכשיו, מה מספר לנו הנושא מבורדו? הרבה לא יודעים על הנושאים האלה. עכשיו תשמעי מה שאומר הנושא מבורדו. היהודים עולים פעם אחת בשנה להר הבית, ומושכים בשמן את האבן הנקובה. לא רחוק מהאבן הנקובה נמצאים שני פסלי פרשים המזוהים עם אדריאנוס קיסר. ככה הוא אומר. עכשיו רק רגע אחת. האבן הנקובה, אנחנו מכירים אותה. אבן השתייה. בכיפת הסלע, לא אבן השתייה. שם. האבן בכיפת הסלע, שאנחנו מגדירים אותה, אבן השתייה. נכון, אבל הוא, עכשיו, מה אומר לנו הירונימוס? שהפסלים של אדריאנוס נמצאים על מקום קודש הקודשים ממש. ומה אומר לנו הנוסע מבורדו? לא רחוק מהאבן הנקובה נמצאים הפסלים של אדריאנוס. זאת אומרת, אם הפסלים של אדריאנוס נמצאים על מקום קודש הקודשים, זאת אומרת זה מרוחק. מקומה. לא, זאת אומרת שהאבן הנקובה מרוחקת מהמקום של הפסלים, והפסלים יושבים על... היא זזה ממיקומה. לא, רגע, אל תעשי קצת. אוקיי. אנחנו לא יודעים אם זזה או לא זזה. זה ככה סובר הרדב"ז. אבל אם אנחנו הולכים עם המסורת היהודית... לא, אז ביקשתי... של בית המקדש, שהאבן הייתה בקודש הקודשים... אבל מי אמר שהייתה נקובה? שאלה יפה. לא, אף אחד לא יודע כלום. אנחנו מדברים על המצב העכשווי. כלומר, אנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו יודעים במאה השלישית רביעית. הוא בא ואומר לנו, תראו, היהודים עולים לאבן הנקובה ומורחים אותה בשמן. לא רחוק משם, עכשיו תסתכלי מה, לא רחוק משם, נמצאים הפסלים של אדריאנוס. והירונימוס אומר לנו שהפסלים של אדריאנוס נמצאים על מקום קודשים ממש. זאת אומרת שבית המקדש לא נמצא באבן הנקובה. וזה לפני המוסלמים. וואו, זה מורכב מאוד מה שאתה אומר. לא מורכב, אלא פשוט מאוד. אלא רק מה, צריך להשתחרר ממה שהיה לנו בראש. יש אבן נקובה. אנחנו עכשיו מבינים שלא בהכרח זאת אבן השתייה. לא, זאת דעתו של הרדב"ז. זאת לא אבן השתייה. שנייה. אנחנו מבינים עכשיו, לפי מה שאתה אומר, שזה לא בהכרח
אבן השתייה, שאנחנו מכירים מהמסורת שלנו, שהייתה בקודש הקודשים בבית שני. נכון, נכון. אבל יהודים במאה הרביעית אמרת, עולים ומשכים אותה פעם בשנה. שמן. משכים אותה פעם... משכים אותה בשמן פעם בשנה. אומר על זה פרופסור משה שרון, רגע אחת, אם זה קודש הקודשים, איך היהודים עלו לכיפת הסלע ומרחו אותה בשמן? שאלה יפה. ואז הוא אומר, אחרי שהוא שמע את התיאוריה שלי, ולוקחים את מה שאמר אירונימוס, עכשיו הוא אומר, אני מבין, יהודים עלו לכאן, ומפה צפו לעבר קודש הקודשים. עלו לכאן הכוונה. לכאן, עלו לכיפת האבן הנקובה. נכון. משכו אותה, עלו אליה והשקיפו לקודש הקודשים. נכון, עכשיו זה בסדר. עכשיו זה הגיוני. הוא אומר מבחינה דתית, זה עכשיו אני מבין. מה המיוחד במקום הזה? לפי דעתי, מה היה התפקיד של המקום הזה שנקרא, של כיפת הסלע? לפי דעתי פה הייתה מצודת אנטוניה. ובאמת, אם זאת מצודת אנטוניה, החפיר היה מצפון. כלומר, זה מסתדר בסדר. זו הייתה, ובאמת יוסף בן מתתיהו הוא אומר שהמצודה שכנה על שן סלע. כלומר, הסלע הזה הוא מקום מצודת אנטוניה. אבל... כן, סליחה. רק תמשיך, אני אלך איתך הלאה. מצודת אנטוניה היה לה תפקיד דתי גם. במצודת אנטוניה היה חדר ששם היו בגדי הכהן הגדול. כל השנה הם היו מאופסנים שם. יהודי שלנו? שלנו. אוקיי. ובתקופה הרומית... במיקום הזה, בתקופות של היהודים. של היהודים וגם שם היה הבגדים של הכהן הגדול. אז עכשיו זה נשמע לי מאוד הגיוני. שיהודים באו למשוך בשמן את המקום הזה, שמזכיר את הבגדי הכהן הגדול, ומכאן צפו לעבר קודש הקודשים. זוהי אבן השתייה של אבן הצחר. רגע, זאת האבן שנמצאת היום מתחת לכיפת הסלע. נכון, בתוך כיפת הסלע. כן, בתוך כיפת הסלע. והיא נקובה. והיא הנקובה המדוברת. נכון. זאת אומרת, אתה מפריך את כל התפיסה שאומרת שזוהי אבן השתייה נכון. שהייתה בבית שני. זה לא המקום הזה, זה הייתה מצודת... לא רק המקום, גם האבן. אתה אומר, האבן הזאת היא לא מקודשת כמו שאנחנו חושבים. נכון. זה מרתק מה שאתה אומר. והיכן אבן השתייה? תחפרי פה למטה. בחפירות שם. בחפירות, ותמצאי אותה. זאת אומרת, אתה אומר, כשחרב הבית עם כל הבלגן שהיה, הכל קרס פנימה, כוסה. כמו שאומר הזוהר. ומה שעשה אדריאנוס, כמו שהוא עשה בכל מקום אחר בעולם. הוא סגר את כל המתחם, מילא את הכל, ובנה לו קומפלקס חדש, יפה. ומה שקרה זה שהערבים באו, מצאו, הנוצרים הרסו את המקום, וכשבאו הערבים הם ראו את השרידים של מקדש יופיטר, הם לא בדקו אם זה לפי מסכת מידות, אם זה בית המקדש לפי... אמרו, זה המקדש וזה בית המדרש של שלמה, בנו את המסגד, בנו את כיפת הסלע, ובית המקדש קבור שם פה בפנים, ואף אחד לא יודע על מקומו, כמו שאומר הרד"ק. אני חייבת לציין אתה משכנע אותי, מעבר למה שעכשיו אתה מספר, גם כל מיני מחשבות שהיו לי קודם, זה מאוד הגיוני מה שאתה אומר, אני לא יודעת להגיד ספציפית על המיקום, אבל מאוד הגיוני איך שאתה מנתח את הדברים ומביא להם ראיות, ועוד יותר לא הגיוני בעיניי, הסיפור של האבן הזאת, שהיא מזכירה את האבן בקאבה במכה, ואיכשהו אמרו לעבד אל מלך שם, ופתאום זה בנה וזה חשוף, זאת אומרת, יותר מדי הכל פני השטח לא הגיוני. זאת אומרת, יותר מדי ממצאים כאילו השאירו את המקום כפי שהוא. וזה גם מנוגד למסורות היהודיות. אני עוד פעם חוזרת, ואני מנסה להבין איתך ביחד, כי עכשיו כל מה שעובר לי בראש, שעכשיו זה איזה סוג של שערה, זה סוג של עבודת אלילים, מה שאנחנו עושים גם שם, וגם בכותל המערבי. זאת אומרת, אנחנו בתור עם ישראל, למיטב הבנתי, רחוקים לגמרי, וחושבים שאנחנו קרובים בפסיעה מבית המקדש. וזה ככה מטלטל אותי. ובין קודש לבין עבודה זרה, כהרף עין. נכון.
גם בשביל הקודש בעיניי צריך לעבוד קשה, צריך לחפור, ולא הכל מונח על פני שטח. אבל אני עוד פעם מנסה לחזור ולנסות להבין איזשהו אפילו תהליך פשוט, שגורם לבני אדם, אוקיי, קודם מערבי ברור לי איך השתלשלו הדברים, אבל הר הבית או בית המקדש, אני אקח את זה ממך, כי כל הבוקר התנגן לי השיר הר המור, אני גם לא יודעת למה, איך זה קפץ לי פתאום. אתה טוען שכל המתחם הזה זה הר המוריה, זה לא הר הבית, זה הר המוריה. זה מתחם, בתוך המתחם הזה היה הר הבית היהודי, שהוא היה קטן, הוא היה 60 דונם. אבל אתה אומר שזה הר המוריה, כל זה הר המוריה, נכון. שלפי המסורת היהודית, נכון. אברהם אבינו נכון. הלך לעקוד את יצחק בנו. ואיפה הוא הלך לעקוד אותו? בוא עכשיו נסתכל, תראי, מה שאמרתי לך עד עכשיו, הכל רציונלי והכל אפשר למדוד אותי ולבדוק אותי, כן. אבל בוא רק פרשנות לסיפור הזה של העקדה. איפה הוא עקד אותו? בגורן ארוונה? נכון. איפה עושים גורן? לכי לכל חקלאי ערבי ויגיד לך, גורן לא שמים בראש ההר. שמים את זה למטה קצת. כדי שהרוח תנשב, לא יהיה רוח חזקה למעלה. יותר מזה, כתוב במסכת זבחים, שדוד ושלמה רצו למקם את בית המקדש, רצו למקם את זה בעין איתם, או בנוסח אחר, שן איתם, ואמרו, ננמיך אותו קצת, כדי לקיים בין כתפיו שכן. כלומר, בית המקדש לא נמצא במקום הגבוה. כתוב במסכת זבחים, בית המקדש לא נמצא במקום הגבוה. לכן כולכם רצים על זה שהמקום הגבוה, זה הטבעי. איפה אנחנו נמקם את בית המקדש? במקום הגבוה. לא, אלוקי ישראל לא צריך את המקום הגבוה. הר הבית לא נמצא במקום הגבוה, כי הקדוש ברוך הוא לא צריך את המקום הגבוה. האלילים צריכים שיהיה בראשי הערים. אבל יש איזה ביטוי כזה, ביום ההוא ביתי... יהיה ביום ההוא, זה יהיה ביום ההוא, סימן שהיום הוא לא. זאת אומרת, היום עדיין לא היה, אתה מתכוון. עוד לא היה. ביום ההוא זה עתידי. עתידי. הבנתי. אז אי אפשר להגיד שהוא בראש הערים. אבל יש פה, נכון, וניסה מגבעות. היום לא. היום הוא נמוך. דרך אגב, גם היום הר הבית הוא נמוך. הר הזיתים מצד אחד, והתחנה המרכזית מצד שני, הם יותר גבוהים מהר הבית. את יורדת, מהתחנה המרכזית את כל הזמן יורדת למטה. מהר הזיתים את יורדת למטה. בית המקדש, הר הבית, מתחם המוריה, הוא נמוך. ואני טוען, בית המקדש היהודי עוד יותר נמוך. מאיפה רואים את זה שזה גבוה? מעיר דוד. נכון. זה גבוה. נכון. אוקיי, אז אני עכשיו אשאל שאלה לסיכום. איך הגיעה המסורת, שהיא התפיסה הכוללנית היום? המקובלת. כן, המקובלת, שנמצאת בתודעה, כן. התודעה החברתית, שהר הבית זה איפה שכיפת הסלע, ועבד אל מלך בנה את זה, ואמר לא להתקרב, וכל המסורת המדוברת. נו. איך הגיעה המסורת הזאת? הרי לשיטת ההיסטוריה, גם הרמב"ם הגיע לשם, האם הוא הגיע למקום הזה? אנחנו לא יודעים לאיפה הוא הגיע. הוא ציין את המקום הזה? הוא לא ציין, אף אחד לא יודע. דבר אחד ברור לי. תראי, למה זה נורא טבעי? איפה מחפשים את האבדה? איפה שיש פנס. לא מחפשים את האבדה במקום שהייתה, אלא מחפשים איפה שנוח לחפש. את באה לשטח, המקום הכי גבוה זה כיפת הסלע. המוסלמים בנו שם. ההיגיון אומר, אני לא שולל את זה. ההיגיון אומר שמסורת עברה מסורת. נכון, אבל לא היו יהודים. מתקופת החורבן, מאדריאנוס, עד הכיבוש הערבי, כמעט לא היו יהודים. כמה? 1,300 שנה? לא, עד השביעית. כלומר, 500 שנה לא היו יהודים. מהמאה השנייה עד המאה השביעית לא היו יהודים. בודדים, אבל לא רבנים וזה, אלא רק... אני מדברת על דמויות כן, לא היו. שהביאו מסורת. כל היהדות עברה לגליל. רבי יהודה הנשיא, המשנה, הכל עבר לשם. לציפורי, לבית שערים, הכל עבר לגליל. והשטח הזה היה כולו פנוי, לא היו יהודים, לא הייתה רציפות של מסורת. עכשיו, הסיפור הזה, שהכל היה מלא בהשפעה, והערבים חיפשו אצל היהודים שיגידו להם איפה זה. בשבילי,
כל הנורות האדומות צריכות להידלק. לא. רק רגע. הם סיפרו להם את האמת? היהודים. היהודים סיפרו את האמת? יש הרגשה שפה מישהו דאג לנו, לא גילה את האמת, ואמר, הנה יש פה משהו בולט, שזאת מצודת האנטוניה הישנה, אמר להם, הנה זה כאן. והם נתפסו, זה גם בולט, זה נראה הגיוני, כי הרי בכל מקום מה הם עשו, לקחו את המבנים הקודמים של הפגנים וכו', ובנו שם את המסגדים. אז הם מצאו פה את השרידים של המקדש הפגני, ובנו פה את המקדש שלהם. זה הכל מבנה רומאי. דרך אגב, אין מסגדים כאלה. זה לא מסגד בתכנון שלו. גם אל-אקצא זה לא מסגד. כן. רואים לפי התכנון שלו שזה לא מסגד. זה לא מסגד אופייני, זה יותר מתאים למבנה רומי. כשאתה אומר מסגד, אתה מדבר על מה שקיים במכה ומדינה לצורך העניין? או בכל העולם המוסלמי. כן. או בקהיר, בכל העולם זה... לא, ככה לא נראה מסגד. זה יותר מתאים לבזיליקה רומית. אז יש פה בעיה. מה כן? קל לנו, אנחנו רואים שישנה המשכיות, אז ככה ההיגיון שלנו. היחידי ששם לב ואומר לנו משהו אחר, זה הרד"ק במאה ה-13. ולא מצאו הגויים עניין לבנות שם בניין. אוקיי, אז עכשיו אני מניחה סתם בדור הזה יש גדולים, נכון? גדולי תורה או גדולי יהדות. אף אחד מהם לא יכול לכוון את המיקום? אתה בן אדם דתי, עם כיפה על הראש, אבל יחד עם זאת אתה מאוד ארצי, אתה אדריכל, אתה חקרת את זה ברמה החומרית. בוא נלך רגע על הגדולים שהועברה המסורת מאחד לשני. בוא נגיד שמהרד"ק הועברה מסורת לדמויות מסוימות. אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, חברים, אתם במקום הלא נכון. תראי. זאת אומרת, זה מה שמרגיש לי בתור בחורה יהודייה, שאני אגיד את זה במילים בוטות ואני אוציא את זה אחר כך, כאילו המסורת עברה די בחווה של המקום הכי קדוש שיש. יותר מזה. אין בושה מזה. יותר מזה. המשמעות של הדבר שהיום עולים בשער המוגרבים, נכון. עוברים דרך העזרה ואולי דורכים על בית המקדש. ועל זה איסור כרת. זה לא פשוט כל כך. אני יכולה להגיד לך שאני מאוד מבינה את החרדים שאומרים שהם מפחדים. נכון. ושהצגתי את זה בפני מועצת הרבנות הראשית, בזמנו שהרב לאו, ישראל לאו, היה הרב הראשי לישראל, הוא אמר, אחרי שהם שמעו את ההרצאה, שהם אמרו, יש היגיון בהחלטה לא לעלות להר. אבל אני טוען שאפשר ללכת באופן קיצוני, אסור שום דבר. אבל אני עשיתי מסלול, אמרתי בואו נקבל את כל השיטות. השיטה שלי, השיטה של הרב גורן, השיטה של המקובלת של הרב גורן אגב אומר? איפה השיטה, לפי שיטת הרב גורן, כיפת הסלע היה מקום המזבח. בצד שם, איפשהו. לא, איפה, הכיפת הסלע זה המזבח. עצמה, זה המקום שם. וקודש הקודשים היה עוד יותר מערבה. אבל זה יוצר מצב מוזר מאוד, שאז קודש הקודשים נמצא במורד. זה קצת בעייתי. וגם לשם לא מגיע מים לשיטתך. נכון, שם עוד יותר גרוע, המים לא יכולים להגיע בכלל. איפה ההיגיון? הוא לא ידע את השאלות שלי. הוא חשב, תראי, אף אחד לא שאל את השאלה של המים. מה זה אף אחד? זה הדבר הכי בסיסי אולי? אז עכשיו אני אספר לך, אני הצגתי את זה בפני בנימין מזר. בנימין מזר, אני לא יודע אם שמעת עליו, הוא מגדול הארכיאולוגים. אחרי מלחמת ששת הימים, הוא חפר שם למרגלות הכותל המערבי והדרומי. ואני באתי אליו עם איזה כתב של הטלוויזיה, ירושלים, פעם היה טלוויזיה כזו, אני באתי אליו והצגתי לו את הדברים שלי. אחרי שהוא שמע את הכל, הוא כאן זלזל בהכל, אבל שהבאתי לו את העניין הזה של המים, הוא היה בן 90, אדם חד וצלול. ואז הוא אמר, רק רגע אחת, אני 40 שנה עוסק בפרויקט הזה. אני אף פעם לא בדקתי איך המים, מאמת המים, הגיעו לכיפת הסלע. תשמע, תסלח לי, אני הבחורה הקטנה פשוטה, חושבת בהיגיון, איך יגיעו מים? אבל קודם... הכל עושים המים, תיארו את עצמם, ניקו שם את המזבח, זאת אומרת... שטפו את העזרה. אוקיי, אז
זו שאלה של ילד קטן. אבל תראי, ואז תשמעי את המשפט המסיים שלו. אם זה נכון, הוא אומר לכתב הטלוויזיה, אם זה נכון מה שהבחור הזה אומר, פונה אליי, אז הוא אומר, זה אומר ש200 שנות מחקר הולכים לפח. כן. שבועיים אחרי זה הוא מת. אני מקווה שלא בגללי. אז אני עוד פעם חוזרת לשאלה, וזו שאלה שמטרידה אותי. המסורת הושלמה על ידי התפיסה של, המסורת שלנו הושלמה על ידי התפיסה של המוסלמים. זה רע מאוד מה שאתה אומר. הם אמרו שעה. אבל מי שהטעה אותם זה יהודי. היה פה יהודי חכם מאוד, אם אני צודק, ששיקרו לערבים, היה פה... זה גם הגיוני. גם אני חושב ככה. ואנחנו קיבלנו, או אנחנו מקבלים היום, את המסורת של 500 שנה שלא היינו שם. נכון. שזה המקום, ואנחנו זורמים עם עבד אל-מלך. נכון, נכון, אמת. זה עושה מאיתנו טיפשים, הייתי אומרת. אבל אולי זה נותן פתח. עכשיו, כדי להשלים את התמונה, אבל אני לא נדבר על זה עכשיו, אני עשיתי בדיקות אינפרה אדום. זהו, זה לא... אני עשיתי צילומי אינפרה אדום. עשיתי גם בדיקות... עשיתי בדיקות אלקטרומגנטיות, שזה ממש עשיתי על הכותל, אני לא מבין איך לא עצרו אותי. ממש באתי עם סולם של 10 מטר ושמתי שם את הבדיקות אלקטרומגנטיות, אבל מה שיפה בבדיקות אינפרה אדום, שפשוט פעם זה היה כלים כבדים, היום זה מצלמה כמו המצלמה שעכשיו את מצלמת אותי. ואפשר לצלם, ואפשר לראות. פשוט נכנסת פנימה? לא, הגלים לא נכנסים פנימה. הם רק מגלים על פני השטח את פליטות החום. ושרואים את פליטות החום, אני צילמתי גם מלמעלה, גם את הכתלים, יש שם תופעות לא נורמליות, שרק אם מנסים להסביר, אני ניסיתי לתת הסבר משלי לתמונות המוזרות האלה, ואז אני מגיע למסקנה, שאני יכול להיות, אני אומר עוד פעם, יכול להיות שמה שאני רואה זה את השרידים של המקדש היהודי, כאן. ואני מראה שרואים את זה באינפרה אדום. אבל זה, אני חושב שזה שיחה בפני עצמה. אתה יכול לראות רק תמונה קטנה. זה... תשמע, אתה כבר הלכנו כברת דרך. זה, בלי לתת הסברים, אני מראה כאן, את רואה, זה כיפת הסלע וזה אל-אקצה. זה... הנה, זה אל-אקצה וזה כיפת הסלע, ואז כאן, תסתכלי כאן, זה נעשה בבוקר, וזה נעשה אחר הצהריים, ובלילה, ב-11 בלילה, פתאום רואים פסים. והמרחק בין הפסים זה בדיוק כמו שמופיע במקדש. שקירות של 10 מטר, ורווח ביניהם 10 מטר. 20 אמה. ממש שנכנסים רק עם מצלמה, פשוט? את זה עשיתי בצילום באוויר. אי אפשר לראות את זה כשמצלמים ככה. את הכתלים אפשר לראות. איך עשית את זה לפני, אחרי 67? כן, בטח, אחרי 67. זה עשו לי מהמשטרה. קיבלתי תמונות. היה להם יחידת הליקופטרים, שהיה להם צילומי אינפרה אדום, והם צילמו את זה. והם הביאו לי את זה, ואמרו, אנחנו לא מבינים מה אנחנו רואים. ואני התחלתי להסתכל, וזה מה שראיתי. רגע, כל הדברים האלה אסורים היום. אני לא יודע, היום זה מה שקיבלתי. והיו אחר כך צילומים שעשיתי מרחוק, למשל על הכותל המערבי. תסתכלי את הכותל המערבי, ככה הוא נראה כאן, ותסתכלי כאן, מה קורה לו. פתאום פה יש משהו שבוער, שפולט חום. אני רואה. נכון? חכה, זה מפחיד קצת. וזה חוזר על עצמו, אני כבר 20 שנה... וזה צילומים... של אינפרה אדום. של אינפרה אדום בלילה, בבוקר, שזה... זה נעשה אחר הצהריים? לא. זה לא משנה השעה. בלילה זה יותר טוב, זה יותר חזק. ואז מה? נו, עכשיו אתה מסכן. משפט אחד. זה גלים של חום. זה אומר שאם זה הסלע, שהסלע קלט חום ופלט, בניגוד למה שהבריטים אמרו, שהסלע הולך ויורד בצורה ממותנת, פתאום רואים שהוא נופל. ופה נמצא בית המקדש. זאת אומרת שהיה פה מצוק.
בניגוד למה שהבריטים אמרו. טוב. אבל זה כבר... זה כבר נושא... זה למתקדמים. ממש. אז אנחנו נגיע... מספיק מה שיש לך עכשיו. תראי, אנחנו נגיע למתקדמים. קודם כל ניתן להם לבלוע לאט לאט את החומר. בדיוק, צריך לאט לאט. ואז אני בהחלט ארצה להתקדם איתך. זאת אומרת, להתקדם ככה. דרך אגב, היפה יהיה שתעמידי אותי בעימות עם אלה שבדעה המקובלת. אני צריכה למצוא אותם. נכון. לא, אני צריכה למצוא אותם עם ראיות. כל אחד יכול להגיד כמו כן. שאני אומרת, כן, שמעתי, אמרו לי, כן, זה כן. נחמד, אבל בואו תביאו ראיות. על מה אתם מסתמכים? על מה אתם כשאתם מסתמכים, אומרים דבר נכון. כזה? גם ברמה של המסורת נכון. היהודית, וגם ברמה של תראו לנו. ראיות. נכון. פיזיות. טוב. אני מודה שהיום, במשך 100 וכמה שנים, היו אנשים שחשבו כמוני, כמו יותר מהמאה ה-13, 14, היסטוריה פרחי היה איטלקי, והוא כתב ספר בשם כפתור, הוא פיקר בארץ, הוא יצא את הספר כפתור ופרח, והוא תיאר את כל ארץ ישראל. והאיש הזה ישב על הקרקע, הוא תיאר בכל מקום כמה יהודים יש. הוא יהודי גם. היה אדם דתי, בוודאי, וכל הספר שלו מלא בכל מקורות היהדות שקשורים לדיני ארץ ישראל. איפה הגבולות של ארץ ישראל, איפה צריכים לקחת מעשר, או הכל... איפה הוא נפטר? בארץ? זה אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך. אני לא זוכר בדיוק איפה. אבל בכל מקרה, האיש הזה עשה עבודה נפלאה. ובאיזה מאה הוא חי, סליחה? במאה ה-14.